על יעקב אבינו. שתי פרשיות יש לנו בתורה, שתיהן מסופר, התורה מדברת על פטירת הצדיקים, ובשתיהן כתוב חיים. שרה אמנו, כשנפטרה, כתוב בתורה, והיו חיי שרה. והתורה מתארת, נפטרה, נכנסו לה הספד. יעקב אבינו, כתוב, אנחנו קוראים בתורה, ויחי יעקב בארץ מצרים. מה העניין? מפני רבותיי שצדיקים במיטתם כרואים חיים. האבות הקדושים בעיקר, וגם האימהות, הם לא נקראים מתים. אנחנו אומרים כל יום שלוש פעמים ביום, הוא מקיים אמונתו לישני עפר. הם ישנים. והזוהר שואל, מה זה ישנים? אז מתי הם מתפללים עלינו? הרי כתוב בגמרא שהאבות מתפללים עלינו. אם זה בראש חודש, אם זה כל יום. תשמעו מה הזוהר הקדוש אומר. אומר הזוהר הקדוש, כשאנחנו עוסקים בענייני העולם הזה, לא אתם, אתם צדיקים. אבל לפעמים יש אדם פה ושם, תעשה בהנאות, באכילה, בשתייה, במעריך יותר מדי. אז עולה עשן, עשן, כך אומר הזוהר, עשן, עדים עולה ממנו, ונכנס בנחיריים של האבות והם נרדמים. כשאנחנו מגיעים לבית הכנסת, ואדם מתעורר, ואומר אדוני שפתי תפתח ופי נגידי לתך, מיד מתעוררים האבות. לכן אנחנו אומרים אלוקינו אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוהי יעקב. ואז הם מתעוררים ומתפללים עלינו. לכן אנחנו אומרים הוא קיים אמונתו לשני עפר. הם רק ישנים. יש לנו ראייה לזה, מתנה דבי אליהו. אליהו נביא זכור לטוב אומר, שביום שהקדוש ברוך הוא יחליט, ויהי רצון שזה יהיה הלילה, הרי התענית של עשרה בטבת, ישראל הצטערנו הרבה. מיד הקדוש ברוך הוא מחליט, שולח את אליהו הנביא בעצמו, ועומד בחברון, על פתח המערה, וצועק, אברהם אבינו, די לך שינה. יצחק אבינו, די לך שינה. יעקב אבינו, די לך שינה. מיד הם מתעוררים ואומרים, מי זה קורא לנו? אומר להם, אני אליהו, שלחתי הקדוש ברוך הוא, הגיע הזמן גאולתם של ישראל. תראו מה זה, איך האבות מחכים לנו כל רגע ורגע. עליו השלום, היה לפני 400 שנה באזמיר שבטורקיה, שהשם מחריב אותה בקרוב. עם רדואן ביחד, שלך כפרה על כולנו, על כולכם. הוא בקושי מספיק לכפר על גן יבנה. יש לנו עוד, יש רשימה ארוכה רבותיי. עכשיו יש מניין שם למעלה, הם מחפשים חזן, אבל כי יש להם את מורני ואת הומני ואת... איך קוראים לו? יחי עייש, אתה זוכר אותו? עם הטלפון שהתפוסס על הראש שלו, כמו השבוע זה היורצייט שלו. אני לא צוחק. זה היה, אני זוכר, שבת פרשת ויחי, בערב שבת הוא נהרג. הוא דיבר בטלפון, עשה הלו, הוא עולה לשמלך המוות מדבר איתו, פוסס לו הראש. ואחר כך, היה אז רנטיסי, נטחן אחרי הפסח, ואחר כך היה איתו זה, המעלן, קוראים לו. יסין, יסין, אחמד יסין. עם הכיסא גלגלים של יד צרה. אתם זוכרים? אז יש להם עניין. היום ברוך השם יש כבר מניין.
קבעו אותו, נהיה מניין. יש גדרן. אז, אבל הם צריכים חזן. אנחנו נחפש מישהו, או נסראללה, וגם כן צריך סומך לחזן, אז יהיה אבו מאזן גם. כמובן. ורדואן יהיה השוער. שמור בפתח, בעזרת השם. אז היינו באזמיר, רבותיי. אזמיר הייתה עיר של תלמידי חכמים גדולים וענקים. שם היה הכנסת הגדולה. אתם יודעים מה שמו? אתם רואים שיש הרבה אצל יהודי המזרח, קוראים חביב. מאיפה יצא השם חביב? חביב זה ראשי תיבות, הוא היה חותם חביב. חיים בן יעקב בן בנישתי. הוא כתב ספר, כנסת הגדולה, על כל ארבעת הטורים של שולחן ערוך. הוא כתב שם, יש לו אפלה ופלא. ומאיפה נדע שהוא כזה גדול היה? מהגאון הפרי חדש היה אחריו במאה שנה. הפרי חדש הרבה פעמים חולק עליו, אבל מתחשב בדעתו מאוד. בעצם זה שהוא חולק עליו, סימן שהוא מעריך אותו, והיה אכפת לו ממנו. אז היה שם, זה הכנסת הגדולה. שם היה רבי יהודה לוזניס, בעל עליו השלום, משנה למלך על הרמב״ם. שם היה רבי יעקב קולי, הוא גם כן בעל מאנגלוז. וכן זה הדרך, היו ענקים שבענקים. ועד היום, אני יודע, יש שם קהילה יהודית, אני מכיר כמה מהם שבאים לכאן, שהם מאוד יש בהם חסידות גדולה. וגדול הדור האחרון היה, זאת אומרת, לפני קרוב ל-200 שנה, רבנו חיים פלאג'י, שכתב למעלה מ-100 ספרים. אז באזמיר היה שם רבי אליהו הכהן האיתמרי מאזמיר. האיתמרי, כיוון שהוא צאצא של איתמר בן אהרון הכהן. והוא נקרא רבי אליהו הכהן מאזמיר. הוא חבן ספר של את מוסר. אבל הוא כתב הרבה ספרים של הלכות, ויש לו פירושים על התורה לבד, נדהמתי פעם מוצאו, 7 ספרים כתב פירושים על התורה. ואיזה פירושים מבהילים, ואיזה רעיונות, ואיזה קושיות ותירוצים, הכל קצר ולעניין. אז היה, אז איפה אני הייתי עם אזמיר, עליהם השלום, הוא כותב רבי אליהו הכהן מאזמיר, אומר, אתה יודע, שכמה אבות מחכים לנו. שם באחד הפרקים שלו הוא כותב מוסר נורא והיום. כמה אדם צריך להתעורר לשוב בתשובה. כי קלו כל הקבצים, ככה הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, ואין הדבר תלוי, אלא בתשובה. עכשיו הגמרא דנה על הפסוק, מה דכתיב? כי יפח לקץ ולא יחזן, מתממה אחכלו, כי בו יבוא לא יאחר. זה הפסוק של דניאל. יפח לקץ, מה זה יפח לקץ? מה אומר? טיפח רוחם שמחשבי קיצים. אלה שעושים חשבונות ואומר, ביום זה יבוא גאולה, חודש פלוני בשנה כזו, וכן עושה הדרך. ולמה? למה מקלל אותם? בחורם, מפני שאם עובר הקץ ולא בא, אז האנשים מתייאשים. אומר שוב לעבוד משיח. וזה לא נכון. הרמב״ם כתב אחד מ-13 עיקרי אמונה, שאני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. ואף על פי שהתמהמה, בכל יום החכה לא שיבוא. כל רגע. היה עליו השלום בירושלים, לפני 50 שנה יותר, הוא היה הסנדק שלי, רבי צדקה חוצן, דודו של הרב יהודה צדקה, שהיה ראש ישיבת פורת יוסף. הוא היה חסיד גדול וגאון אדיר, היה למד ש"ס, היה בקיא בו בעל פה. היה כל הזמן מצפה למשיח. וכל היום היה יושב בבית הכנסת שלו, יש עד היום בית הכנסת שלו בירושלים, בחור הגי, השם צדקה. השם הפסוק, וזרחה לכם יראה שני, השם צדקה מרפא בכנפיה. והוא נכד
של הרב צדקה ומשפט, שהיה אבית דין בעיר בגדד, בעל שום צדקה ומשפט. הוא היה גאון גדול, היה יושב ולומד. תמיד היה מחכה למשיח. יום אחד היה יושב, היה לו חדר ליד בית הכנסת. ובבית הכנסת היה נזהר לא לאכול ולא לשתות. אנחנו בקושי מותר לנו לשתות, כיוון שלא ידבק הלשון לחך, נוכל ללמוד תורה, לא נותר לשתות. אבל לכתחילה אדם יזהר לאכול מחוץ לבית הכנסת. גם בני תורה שלומדים השתדלו מאוד. ויש לנו שדה חמד כותב כלל, כל דבר שהגויים לא עושים בבית תפלתם, אנחנו לא נעשה בזה כנסת שלנו. שלא יגידו שחס ושלום שאנחנו מזלזלים יותר, חלילה וחס. רוצה להיזהר בזה. אז הוא היה לו איזה חדר כזה, חדרון, ליד בית הכנסת, שם היה יושב רוב היום, ושם היה לומד כל הלימוד שלא סדר הלימוד שם. ואם היה לו איזה חברותה או תלמידים וכדומה, יושבים איתו שם. לפעמים שיש שיעור של כל הקהל, אז זה בבית הכנסת כדי שיאכיל מקום לכולם. יום אחד היה יושב, והיה התעייף, נמנם. עכשיו, היה איזה חכם אחד שהיה צריך לבוא מבגדד, וסיפור לי, זה אבא סיפר לי, היה בשנת תפשין י' א', זאת אומרת, לפי הגויים זה 51, חילת העלייה מחוץ לארץ. טוב, חדה, אדוני. אלוהים מלך חם, אשר כל העלייה, בברות. צריך אבא כוסות, אין הסדר. טוב, זה כנראה בדרך. אז בקיצור הדברים, הוא נמנם, והיה צריך לחכות, היה איזה חכם שצריך לבוא. הנה החכם כן הגיע, הודיעו להם שהחכם הזה הגיע, והוא נמצא כעת, נוצרו לו איזה דירה, הוא נמצא שם, עוד מעט יבואו לבית הכנסת. זה בא השמש לרב, אומר לו, חכם, איג'ה, יענו הגיע. תורר, אמרנו, איפה הוא? הוא אומר לו, זה, מאיפה הוא בא, איפה הוא? למה אני לא רואה אותו? אמר לו, מי זה בא? מנג'ה. אמר לו, זה החכם. אמר, חמלתו למשיח. תבטוח, אתה אומר לי, איג'ה למשיח. כל רגע ורגע היו מצפים שהנה המשיח בדלת. תראו איזה אמונה חזקה. זה האמונה. אז כותב רבי אליהו מזמיר, כותב, תדע, כמה קשה זה שאנחנו לא חושבים בתשובה, אני לא אומר עליכם, אומר על עצמי, שהוא מביא רשימה של פסוקים, מי ישעיה, מי יחזקאל, מי ירמיה, מהתורה, מכל המקומות, שמה יהיה כשיבוא משיח. הוא אומר, תתאר לך, כל העקרות שמחכות לפרי בטן, הם יתרפאו כשיבוא המשיח, הוא מביא פסוק. תסלחו לי שאני כעת לא לפני הספר, לא יכול לקרוא לכם. הוא מביא פסוק, שכשיבוא המשיח, כל העקרות יולדו. ואחרי זה, כל החולים יתרפאו. וכן, כמו שאמרנו, זרחה לכם יראה שמי שם צדקה מרפא בכנפיה. אך הוא מביא הפסחים, אלה שצורעים או יש להם רגע קצרה, יתרפאו. ויעמדו על רגליהם וילכו, ירוצו כאילה. כל הסומים, חוץ מכם, יפקחו עיניהם, לפקוח עיניים עברות. וכן אז הם מביא רשימה ארוכה. אחר כך כותב עוד, וכל החולים, כל המתים, ששוכני עפר, יקומו, כמו שכתוב בדניאל, יקיצו ירננו שוכני עפר, כי טל אורות תלך, וארץ רפאים תפיל. אומר, ואפילו האבות במערת המכפלה, האבות והאימהות, מחכים מתי כבר יבוא משיח שהם יקומו. אומר, ואנחנו גורמים שהם לא יקומו. אומר, איזה צער זה. תראו לכם, הוא כתב את זה לפני 400 שנה. מה נגיד היום? עבר קציר כאן הקיץ, ואנחנו לא נשם. והנה היום ציינו את עשרה בטבת, יום שבו שמח מלך בבל על ירושלים.
כתוב בספר יחזקאל, כתוב לך את היום הזה, את עצם היום הזה. ותרשו בגמרא, מה זה עצם? אמר כבר, כתוב לך את היום הזה. מה זה את עצם היום הזה? תרשו רבותינו, שעשרה בטבת ידוע לעולם לא יחול בשבת. ואם היה חל בשבת, היינו צמים אפילו בשבת. כך כתב אבו דרם, מביא אותו בית יוסף, להלכות תענית. ביקשו המפרשים, לא מובן. מהם אתה היינו צמים בשבת, רק יום הכיפורים. שכתוב בעצם היום הזה, טענו את נפשותיכם. נכון שכאן כתוב בעצם, אבל מה, עשרה בטבת יותר חמור מתשעה באב? הרי תשעה באב הוא יום חורבן בית אלוהינו. הוא יום קשה מאוד, ואנחנו רואים שיש בו חמישה עינויים. צריך לצום בלילה וביום. ויום אבל חוץ מאיתנו בכי ומספד. אז אם כן, כמה צריך הכנה? במה עשרה בטבת, מה יותר, למה זה יותר גרוע? תרצו, תירוץ אחד. אני מקצר, לא רוצה להאריך יותר מדי. התשובה היא, זה התחלת החורבן. הרי מה היה בחורבן? בהתחלה בא נבוזראדן ושמח מלך בבל על ירושלים ועמד על החומות וסגר אין יוצא ואין בא. אבל היה להם שם אוצרות של אוכל, מזון, והיו מעלים להם גם כבשים, משלמים להם כסף, ומעלים להם כבשים, כבש אחד תעשה בבוקר, כבש השני תעשה נערביים, וכן קורבנות מוסף של שבת, ראש חודש, חגים, מועדים, הכל היה כתקנו. לקח שלוש שנים, המצור על ירושלים. בסוף עד שב-17 בתמוז, חמישה דברים יראו את אבותינו, נפרצה החומה, והם נכנסו בפנים, טבחו, שחטו, הרגו, שם יקום דמם של כל ההרוגים. ואחרי זה, אז שהגיע יום תשעה באב, שנכנסו לבית בהיכל, ושלחו אש בהיכל, ונשרף בהיכל. אז, אבל ההתחלה של הפורענות, זה היה בעשרה בטבת. מה בא ללמד אותנו? בא ללמד אותנו, רבותיי, ראשית, על התורה, בפרשת יתרו, על הפסוק, כה תאמר לבית יעקב, תגד לבני ישראל, אומר ראשי מלמד שכל ההתחלות קשות. זאת אומרת, כל ההתחלה, גם כאן, כאן מקבל את התורה, אז ההתחלה זה קשה. שאתה בר מצווה, מסכן הילד, כמה הוא נכנס למתח, אני מדבר על ילד שיודע מה זה בר מצווה, הוא יש בו ירד שמיים, הוא עשה הכנות, אז כמה הוא מתכונן לבר מצווה, אם זה לא רק קריאת התורה והתפילין, הוא צריך לדעת איזה הלכות אני צריך ללמוד, ומה אני צריך לדעת, אני הופך להיות איש בישראל, והלכות תפילה, ואני משלים עניין, ואני זה, ואני זה, ועכשיו יש לו תיק משלו, ועוד יותר על הכל מסכן, אבא שלו שם את הידיים על ראשו ואומר לו, ברוך שפטרה לי מעונשו של זה. וואו, אז עכשיו יש לו כבר תיק שלו. אז מסכן, כמה זה קשה. לא, לא פשוט, הוא צריך הרבה שיחות, הרבה חיזוק. חתן נכנס לחופה. יהיה מה שיהיה, יש מתח. הוא לא ידע איך בולעים את זה, איך אוכלים את זה, כמו שאומרים. מה עושים מהחתונה ומה בחופה ושהכל יהיה קדים, והקידושין, והכתובה, והעדים, והברכות, והשבע ברכות, וכל מה שהוא צריך, כל מה שהוא חייב. גם הקלה, זה לא פשוט. וגם הורים שבאים לחתן, כל ההתחלה קשה, או אפילו האדם בא ומתחיל עבודה במקום חדש. אז התחלת העבודה היא קשה מאוד, הוא לא יודע מה נופל עליו, מה יהיה, איך יגיבו, איך הבוס יגיד, מה יגידו הפועלים, מה יגידו זה, והאדם יוצא לאיזה עסק, וכן זה הדרך, כל ההתחלה קשה. ולכן אנחנו רואים רבותיי, איך הפסוק, התורה הזהירה אותנו, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. מה קרה? עמלק. לא עמלק, מה שמו זכרו. רק עמלק היה לנו. כמה עמלקים יש כאן? בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. הנה, עכשיו הזכרנו את אלה הפרסים האלה, מה שמם.
שים לב שכולם השמות שלהם שמות של המן. חלה השני. זה המנים. והרי כך כתוב במדרש, רבי משה אלשיך מביא את זה. המן, הוא אומר איזה אותיות המן? ה, מנו. הוא אומר ה, בתוך ה יש ה. ה, ה, אם תכתוב אותה מלא. מם, מם, מם. נון, נון, נון. זאת אומרת, יש לך כל שנה המן שלה. היום זה לא כל שנה, כל יום יש המן שלו. עכשיו, מת זה עם מחשמו, בא במקומו אחר. צריך להתפלל כל הזמן, ושהשם יחלה אותם. ילכו כפרה עלינו. אז המן, יש כמה. אז אם כן, כאן אתה רואה כמה אתה צריך. כל התחנה היא קשה, זה לא פשוט. לכן בא להגיד לך, המלאק הוא הראשון שקם נגד עם ישראל, כמו שהגמרא אמרה, משל להמבטיר אותה, שאף אחד לא היה רוצה להיכנס תוך המים החמים. בא אחד וקפץ לשם תוך המים, אפילו שהוא נהיה אדום, אבל נכווה, אז מיד תכף ומיד צינן אותה על כולם. לכן התורה ציפתה, תמחה את זכר המלאק, ואמר, כי מחו אמחה, הקדוש ברוך הוא אומר, ויאמר, נשבע, כי יעד על כסייה, מלחמה לדוני בעמלק, מדור דור. זאת אומרת, אין השם שלם, ואין הכיסא שלם, עד שימחה שמו של עמלק. אז בא לומר לך, תיזהר התחלה, תיזהר לעשות אותה תמיד בקדושה. זו הסיבה, רבותיי, אנחנו רואים. נולד בן בכור, מה עושים? פדיון הבן. אבל צריך להבין מה קורה פה. הילד הבכור, עושים עליו את הסטאז'. הורים, איך לומדים להיות הורים? מסכן הבכור, כמו עליו לומדים. נותן לו פעם לאכול כזה, פעם לאכול כזה, פעם מקי, פעם חם, פעם קר. פעם כואב לו הבטן, פעם כואב לו השיניים, והם לא יודעים את עצמם. אבל בילד העשירי או ה-15, הם כבר רגילים. זה כבר נהיה דבר שבא בכך. אבל כל הניסיונות איפה? על הבן הראשון. וגם צריך לקנות לו בגדים חדשים, תיק חדש, נערכות, וצריך לקנות לו, איך קוראים לזה? לג'לאלה הזאת, העריסה. עריסה ועגלה, ועוד בעגלה בזמן קריב, ועוד ועוד ועוד. אז הוא עליו עושים את כל הניסויים וכל הניסיונות. ולמה באמת? כיוון שצריך לדעת, תמיד הראשון הוא קשה. מה קשה בראשון? הבכור ידוע, לכן אמר לו לראובן, חוץ מכבודו, ובני הגדול, היה מראשי סנהדרין, בכור שותה. מה אם הבכור שותה? הבכור הוא, ההורים שהם צעירים, יש בהם כל מיני, איך היום קוראים לזה בזפה של בית מרקחת, אמוציות. יש להם כל מיני ציסה וכעס. תראה, עכשיו למשל, אתה פותח, תביא בקבוק שלא עליכם, קולה, המתנה עליי בקולה, כן, סנטיה. נסה לפתוח את זה, כמה קצף יוצא, וואו, וואו, וואו. טוב, מזקו, סגר אותו. בפעם השנייה, פחות. תמיד הראשון הוא הכי, הוא תוסס. אז הבן הראשון גם שיוצא, בטן אמו הוא הכי תוסס, זה בכור. אז צריך את הילד הזה לשדות אותו, מביא אותו לכהן, כך כתב ספר החינוך, שהכהן מברך אותו. הרי שהוא עושה את הפדיון, הכהן מניח אדם על ראשו ואומר לו, לברכך אדוני וישמרך, יאללה אדוני פניו אליך ויחונך. וכן זה הדרך, אז הוא, זהו, מה, אני צריכתי לשעמם אתכם? אני צריכה לספר בדיחות, כן? אז אם כן, יוצא איפה שזה הבכור, הוא תוסס, הוא. אז פעם, כשלמדת הסוגיה הזאת, שאלתי את אבא לפני איזו 50 שנה, לא נכנסתי בראש, מה? אמרתי, תגידי, אתה לומד בתלמוד תורה בכיתה? כן. ויש לכם, איך הילדים שם? מה אתה רואה? יש כל המילים. מה, יש ילד ככה תוסס חזק? אמרתי, יש איזה שלושה, ארבעה, אלה הגווארדיה,
המורה קורא להם עמלק, לא זה אדמה, גדולים משארוך עמלק. ואחרי זה, יש כאלה קטנים, יש כאלה בינוניים, יש כל הסוגים, שכבות שונות, בכיתה עצמה אתה רואה, לפעמים באותה משפחה, מה זה לפעמים? באותה משפחה. כי אומרים, כמו שכל האצבעות לא שוות, ככה גם הילדים לא שווים. אמר לי, יפה. אומר לי, תגיד לי, יש לכם פעמון בבית הספר? אמרתי, ודאי. זה פעמון של פעם, אתם זוכרים, שהיה מוכר נפט. היה לוקח פעמון, אומרים בערבית ג'רס, זה ג'נג'ל, מכה, יש לו פעמון ובפנים ענבל. ענבל, ואיך קוראים לו? לא זוכר, כן, ברח לנו מהראש, נו. אז מכים בו. עכשיו היו רבים, מי יקרא את הפעמון לצלצל? היום יש כבר כפתורים. יש גם שעון היום, הכל היום אלקטרוני. אז זה הפעמון. אומר, נו, מה קורה כשהפעמון מצלצל? אומר, יו, כל הכיתה, אמרתי לו, כל הכיתה יוצאים. אומר, רגע, רגע, כל הכיתה יוצאים. אבל מי יוצא ראשון? אמרתי לו, יש אחד, הוא תוחף את כולם, הוא הראשון פורץ את הדלת. אומר, אה, תפסת? זה הראשון שיוצא, זה הכי שובב. השובב הכי גדול, זה תמיד יוצא ראשון. ככה זה גם הבכור. אז מכאן למדת כל ההתחלות קשות. הראשון זה צריך הרבה עידון. למה הוא קשה? לא. הוא נמצא, הוא כאילו בלחץ כל הזמן בכיתה. חכה, מתי יוצאים, מתי יוצאים, מתי יוצאים, מתי יוצאים. ואז הוא הראשון מתפרץ. הוא לא נותן לאף אחד להשיג אותו. אז זה, תדע, לכן כל ההתחלות קשות, גם לנו זה. בחיים, כל דבר. לכן, לא לחינם, תראה שולחן ערוך בסימן א', מה כתב? התגבר קרי לעמוד בבוקר, לעשות רצון ברו, התגבר קרי. עכשיו, זה דבר ידוע, אנחנו אנשים, בני אדם, בשר אדם, עייפים. תעורך, אז לא מיד אתה קם, מתהפך, ועד שככה מתחיל לחשוב איזה יום היום, העיקר לא שבת היום, היום לא שבת, יום ראשון, לא, היה יום שני, שלישי, רביעי, מחר בבוקר רביעי, רביעי, מתחיל, ואז הוא מתחיל עד שהוא קם, אומר לך מרן, תקום מהר, גבר כארי לעבודת ברור, כמו אריה, אריה אם אתה מפריע לו את המנוחה, ישר הוא קם, קופץ, מתפרץ. זה בא ללמד את האדם כמה צריך לעבוד, כמה צריך קשה. לפי זה, זו ראיתי רעיון נפלא, נזכרתי כעת, רבי יונתן אייבשיץ כותב בספרו אהבת יונתן, כותב דבר פלא פלאים. הוא אומר, תראה, אנחנו בבוקר בתחילת התפילה מזכירים, אלוהי עולם זורם זורם טוב מלפניך, נכון? אתם אומרים את זה? כן. פוקדם פקודת שעה ורחמים, שמי שמי קדם, זכור לנו. ואת העקדה, שעקה יצחק בנו, מזכירים את העקדה. מה יש בעקדה? כל כך אתה עושה מזרח, מה רק הוא, אברהם אבינו עקד את בנו? כמה היה חנה נביאה, חנה, לא הנביאה, חנה, זקנה, שבעה בנים, קברה אותם, ואחר כך עלתה לגג, קפצה ומתה. כמה נהרגו? בבית ראשון, כמה בבית שני, כמה בשנות השמד, כמה בשואה, כמה וכמה וכמה בישראל, מה היה בתקופת החשמונאים. 1,000 איש ואישה היו במערה, ובאו היוונים הארורים, ואמרו להם, או תצאו מפה ביום שבת, כי הם רצו לשמור שבת, או נשרוף אותם. אמרו, תשרפו אותם, ולא יחללו שבת. וככה היה. שרפו אותם באש. נו, למה לא מזכירים את זה? למה רק את אברהם אבינו והעקדה? אומר, תשמע. אומר, היה לי שנים קושייה הזאת, רבי נתן אייבשיץ כותב. אומר, עד שיום אחד הוא התבגר, נהיה זקן, אחרי גיל 70, אז הכיסא שהיה יושב עליו נהיה רעוע, הוא צריך כיסא, אמר לו הרופא, כיסא יותר נורמלי, ככה עם משענת ויותר עם מקבהה. שיהיה כמו שצריך. אז הלך לנגר, אז היו כל דבר מזמינים. פעם אתם זוכרים? אני לא יודע אם אתם זוכרים, יש פה הרבה צעירים, תלמדו אותם מה היה פעם.
היה שאדם רוצה לקנות נעליים, היום הכל מביאים מסין, עולה להם 5 שקל. הם מוכרים לנו את זה ב-50. אז פעם שהיה נעליים, היית הולך לסנדלר, אתה זוכר מה היה? מה היית עושה? לא, אני רוצה לקנות נעליים. שם את הרגל, הוא אומר לך, תעמוד פה, יש לו קרטון, אתה עומד על הקרטון, והוא עם העיפרון מצייר את הציור של הרגל. והוא אומר לך, תבוא בעוד שבוע, הנעל מוכנה. אין עליי בהזמנה, ככה היה. והיה, הוא חותך אור, ועושה לך בדיוק לפי הגודל של הרגל שלך. ויש אדם, למה? רגל ימין, שמאל, תדע, אף פעם זה לא אותו דבר. תמיד תראה, אני מכיר כמה, יש לי חברים. ורגל, נעל אחת, 42, השנייה 42.5. מהמסכן הזה, כל פעם שצריך לקנות זוג נעליים, צריך להסתובב. וכל חנויות הנעליים שבעיר הוא חורש אותם, כדי להתאים לו. ורגל אחת כך, רגל אחת כך. וכן בעיניים, במשקפיים, זה לא ככה, אחד כזה, אחד מספר כזה, אחד מספר כזה. כזה, כל האיברים, מה לעשות? אנחנו פסח בדם. אז הוא אומר, הלך לבית הראשית להזמין כיסא. אז זה, סידר לו כיסא. אמר לו, בסדר, תבוא. אמר לו, כמה זמן אני אקח לך? זה דרך כלל חודש, לרב אני אעשה בשבועיים. אמר לו, הרב, רגע, למה שבועיים? רגע, יש לך פה כיסא אחד תלוי פה ליד התקרה. תן לי אותו, זה מתאים לי, יופי. יופי של כיסא, משענת. אמר לו, הכיסא הזה? אם תשלם לי כל הון שבעולם לא אתן לך. אמר לו, ולמה? תן לי אותו, אשלם לך. מה זה עושה פה? אף אחד לא משתמש בזה, מעלה אבק. תן לי אותו. אמר לו, זה אני לא אמכור אותו. למה? אמר לו, תשמע, כשאני התחלתי, למדתי בנגרות, עשיתי את כל הניסיונות על הכיסא הזה. ישבתי עד שעשיתי לו רגליים, ועד שהדבקתי, ופעם זה לא היה מתאים, וניסרתי מפה וניסרתי משם, ועד שהרקחתי את הרגליים. אחר כך את המשענת, ואחר כך את המשענת של הגב, אחר כך את הידיים, זה היה דיון. אומר 6 חודשים, כמה עצים קלקלתי עד שסידרתי את הכיסא הזה. לכן אני שם אותו פה, תמיד נזכור את הפעם הראשונה שעשיתי את הכיסא. אמר לו, עכשיו הבנתי. מה הבנת? אמר לו. אמר, הבנתי למה מזכירים עקדת יצחק. אמר, עכשיו תבין. אברהם אבינו, כמה שהיה בן 3, הכיר את הקדוש ברוך הוא ודיבר אליו. המובא במדרש. הוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ענה לו. הוא דיבר איתו. והלך, אמר לאמא שלו, אמא, יש את הקדוש ברוך הוא. ולמה רק בן 3? אז תמיד לא מספרים לנו בתחילת הסיפור. אני, יש לי זה, המורה שלי בתלמוד תורה עשה עקיפה, קיצר את הדרך, עשה קיצור דרך. במדרש, הייתי במדרש, מה הוא אומר? נמרוד רצה להרוג את אברהם אבינו. מה עשתה אנטלה אימא של אברהם אבינו? לקחה, החביאה אותו במערה. אז הוא 3 שנים לא ראה שמש. 3 שנים. תאר לך אם זה היה היום, וואו, מה היו עושים לרופאים. אין לו ויטמין B-D ואין לו ויטמין C. נכון, נותנים להם ויטמין? אומר, או תשים אותו בשמש. הוא לא ראה שמש. היה בתוך המערה, ולא סתם מערה, מערה בפנים, בתוך חור. בגיל 3, יום אחד, היא יצאה, אמרה לו, תראה, אני עוד מעט באה, אני הולכת להביא אוכל, ואתה תשאר פה, תחכה לי פה. אמר לה, בסדר, אבל היה סקרן, אברהם אבינו, היה בדיוק יום הולדת של 3, יצא החוצה, ראה את השמש, פעם ראשונה. אמר, כנראה זה אלוהים, הוא ברא את העולם, עשה שלום. השתחווה לשמש. ואז חיכה, וזה נהיה ערב, רואה שהשמש שוקעת. זה היה אמצע החודש, יצא הירח. אמר, אז הירח הוא האלוהים, כי הוא ניצח את השמש. השתחווה את הירח.
פתאום בבוקר הוא רואה עוד פעם בשמש, אמר, אני טעיתי, זה לא השמש ולא ירח. יש אלוהים למעלה שהוא מסדר את השמש לממשלת היום ואת הירח לממשלת הלילה. עמד ואמר, כך אומר המדרש, וידעת היום כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, בשמיים ממעל ועד הארץ מתחת אין עוד. מה זה וידעת היום? מהיום שיש שמש, איך אתה יודע מתי יום? לפי הנצח המה. מהשמש תדע שיש השם הוא אלוהים, כי מי הזריח את השמש והשקיע אותו? הוא, הקדוש ברוך הוא. ואז הלך סיפר לאמא שלו. ואז, ידע, אחרי זה, היה כל הזמן, הלך נלחם נגד נמרוד, נמרוד עשה עצמו אלוהים. מה עשה אברהם אבינו? תראה, ילקות תראשית מה כותב. הלך אברהם אבינו לנמרוד, תפס לו את הכיסא ונענע אותו. אמר לו, שקרן, אתה לא אלוהים. אתה בשר אדם, אתה ילוד אישה. אמר נמרוד, מה? תהרגו אותו. אבל איזה הריגה, יזרוק אותו כבשן האש. גזר 30 יום, כל אחד היה צריך להבין. במסע שלו, כל אחד היה צריך להישקל. עשו הרבה, מאז התחיל עבודת שומרי משקל. זה התחיל מאז. למה? מי שהיה שוקל 80 קילו, צריך להביא כל יום 80 קילו עצים. אז זה יקבל, אז עשו תענית. להוריד מהשומן. ואז הם מביאים 30 יום, הביאו איתם עצים. והביאו את האש. מדרש אומר, מרחק 3 קילומטר היה חום. אי אפשר היה להתקרב. ומה עשו? אז יש כשליחו את אברהם אביו לכבשן האש, עשו להם ארגז עם קפיצים. המדרש מתאר בדיוק את המנגנון. מנגנון ידני של קפיצים. עם כל הפרימיטיביות שהייתה אז, היה להם שכל, היה להם ראש. וזה, וירו אותו משם לתוך האש. איך ידעו לקלוע בדיוק את המרחק הנכון. זרקו אותו לתוך הכבשן, הוא היה מטייל שם. בא המלאך גבריאל, אמר, אני רוצה לרדת לצנן את האש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אני יחיד בעולמי והוא יחיד בעולמו. נאה ליחיד להציל את היחיד. ירד הקדוש ברוך הוא, מצינן את האש, אתה שומע? נראה לך, זה מניפה. בקיצור, אז מפה לשם, בוא אני אספר לך סיפור, כדי שתתעוררו כל החבר'ה. היה, אמר לי אחד שהוא היה בקוריאה, אז הוא בא לשאול אותי, מה, איפה אבי? אז הוא אמר לי, היה בקוריאה. ואיפה היה? לא פחות או לא יותר מצפון קוריאה, אצל המשוגע הזה, הם מכירים אותו. יאללה, הוא לא יודע איך קוראים, זה בטח קוראים. אז הוא היה שם וזה, אומר, היה אחד שם והוא תפסו אותו, לא יודע, הדרכון שלו לא היה בסדר, כן בסדר, חוץ על החקירה. אומר שם, בחדר של החוקרים, תשמע טוב, היה חוקר אחד, תפסו גנב. הגנב הזה רדף אחרי אחד, היה לו, הוא היה לומן, תפס אותו עם שקית יהלומים. גנב לא, חטף לו את השקית, היה לו כמה שקיות, אבל הוא ידע לחטוף איזה שקית מיוחדת, חטף אותה וברח. עכשיו תפסו אותו, רצו אחריו תפסו אותו, אבל השקית לא הייתה אצלו. והוא אותו לחדר של החוקרים, והחוקר מדבר איתו, אבל זה יודע רק אנגלית, והחוקר מדבר איתו קוריאנית. אז מה יעשה? והוא מתרגם, תרג'ם. תרג'ם הזה מתחיל, הוא מדבר איתו, זה מדבר איתו באנגלית, הוא עונה לו בקוריאנית. הוא שואל אותו והוא עונה לו. ואז מתחיל לדבר, מדבר, מדבר, מדבר. הוא אומר, לא אני, לא זה, לא זה, ומחיש, זה חצי שעה. הוא אומר, ואני יושב, מסתכל, רואה איך הוא מחיש. הוא אומר, אחרי חצי שעה, אמר לו, תשמע, תגיד לו, וזה הוא היה מבין אנגלית, הוא מבין טוב אנגלית. אז אמר לו, תגיד לו, שאם הוא לא יגיד לי איפה השקית, אני חותך לו את הראש עכשיו, הוא הביא איזה גרזן, חותך לו את הראש, ואת הגוף שלו חותך מהתיכות, מפזר את זה, שם את זה
זורק את זה לגן החיות, שאוכלו את זה הדובים והנשרים והקופים וכולם. אז הוא אומר לו, תשמע, הוא אומר שהוא כך וכך וכך וכך, כך יעשה לך. אמר לו, טוב, אתה יודע מה? בסדר. אז אני אגיד לך איפה זה. אתה רק שיעזור אותי. תגיד לו, זה קומה רביעית בארון חשמל. אז הוא אומר לו, מה הוא ענה לך? זה הגנה, מה אמר? אמר לו, הוא אמר, לא אכפת לו, תחתוך אותו לחתיכה עד כל. הוא רוצה ללכת עכשיו לארון חשמל. ככה הוא. הבנת מה הולך פה, זה קוריאני. יופי. אז בקיצור הדברים, זה, אז איפה היינו אנחנו? אברהם אבינו, אחרי זה אברהם אבינו, עד שמוצא את שרה אמנו, מתחתן איתה והיא לא מביאה בנים, ויורד איתה למצרים, ומה עושה פרעה, והיא אומרת למלאך תכה, הוא מכה, ועוד ועוד ועוד, והיא בוכה כל הלילה, על מה בכתה? כתוב במדרש, שהיא בכתה על ישראל, היא ידעה שישראל צריכים לרדת למצרים, והתפללה עליהם שיציל אותם הקדוש ברוך הוא. וידע גם ברוח הקודש שיוסף הצדיק עתיד לרדת לשם. הוא אומר, ובאותו חדר אשת אדוניו ניסתה לפתות אותו לעבירה. אז כל הלילה שרה הייתה בוכה, והדמעות שלה עזרו ליוסף להינצל מאשת אדוניו. תראה מה זה, איזה ניסיון עמד. סתם, זה זכות אבות, תראו מה זה זכות אבות. אומר, אז ככה היה. טוב, אחרי זה, הלך ההוא, אז איפה ההוא? הגיע לארון חשמל ההוא? וואה, זה חם, הוא לא אמר לי שזה חם הרבה. הקיצור. לא, אחרי התענית, זה טוב. בסוף, מה נהיה? זה אברהם אבינו, בסוף, עד שנהיה, נולד לו ישמעאל, וכמה מסכן עשרה ניסיונות התנסה אברהם אבינו. בסוף שהוא מגיע מגיל 99 הוא נימול, אחרי שנימול, נתעברה מיצחק אבינו, שזה הזוהר אומר, נקרא לו הקדוש ברוך הוא, עד שיהיה בן 99, שאז יוליד את יצחק כשהוא נימול. ישמעאל נולד כשאברהם אבינו היה ערל, אז כל העולה באה מישמעאל, לכן הם מטונפים. נו, יש להם שם חזן כבר הלילה? צריך גם תזמורת, שכחתי להקה. אז צריך גם לדאוג גם לזה, בסדר. אנחנו נדבר הלילה עם האמריקאים, בסדר, יסתדרו העניינים. בקיצור, צדיקים מזכתם, נעשית על ידי אחרים. חם, כן, מאוד, שורף, לא חם. בקיצור הדברים, אז בסוף נולד יצחק, כשהוא מגיע לגיל 37, אומר לו, כחנן בנך את הידך, אשר אהבת את יצחק. הוא לוקח, מעלה אותו לעולה, זה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, אבל זה כל האישיות של אברהם, כל ההשקעה של כל החיים, זה היה ביצחק. הוא היה בגיל אברהם אבינו במאה 37. לקחת את יצחק ולעקוד אותו, זה היה קשה מהכל. אחרי אנחנו מזכירים כל בוקר את העקדה, כי זה הראשון. כל המפעל חייו של אברהם אבינו, זה היה יצחק אבינו. הוא אומר לו, כי ביצחק יקרא לך זרע. לכן דרשו רבותינו, ביצחק ולא כל יצחק. אז עשיו לא, תנא ברח, הלך. אבל בא ממנו יעקב אבינו, מדתו של אמה. שנה הזו, והיא יעקב בארץ מצרים, 17 שנה. תראה את הקדוש ברוך הוא פורע דבר מול דבר. יוסף הצדיק היה אצל יעקב אבינו עד גיל 17, מה שכתוב בפרשת הישב, ויוסף בן 17 שנה רואה את אחיו בצאן, ואז נפרד מיעקב. עכשיו נתן לו הקדוש ברוך הוא כנגד זה עוד 17 שנה.
לכן ויחי, כמה יוצא ויחי? יש פעמיים יוד זה 20, ושתי בעבים זה עוד 12 נהיה 32, וחטא, זה היה החיים של יעקב עם יוסף. 17 שנים הראשונות עם יוסף, 17 ועוד 17 נהיה ויהי יעקב. עכשיו זה החיים של יעקב. למה? עיקר חייו של יעקב זה היה יוסף. ואז... איפה היה בארץ מצרים, שם היה צריך להרים. עכשיו מובן, פרשה שעברה בויגש, שם יוסף מתאר ואומר לאחיו, לכו אצל אבי והגידו את כל כבודי אשר במצרים, והוא אומר שלוש לשונות, אתה ליד כיסא אליהו, זה לא חוכמה. הוא אומר לו שלוש לשונות. מרו ועלו אל אבי וכתב את כל אשר כבודי אשר במצרים ואמרו אליו סמן יד השם לאדון פרעה הולכו על עמו ולכל מצרים שלוש לשונות מה העניין? מה? יוסף רוצה להשתפח? מה הוא מחפש חלילה יחסי ציבור לתאר איזה איש חשוב הוא נהיה ואדון ורדה אליי אל תעמוד אלא זה הסוד למה יעקב אבינו היה צריך ללכת למצרים? אני שמח, אני פעם שאלתי את המורה שלי בתלמוד תורה, לא ענה לי. מה לי, אתה לא הבנת. הוא לא הבין, הוא אומר לי, אתה לא הבין. אמרתי לו, למה כתוב? ראוי היה יעקב אבינו לרדת למצרים של שלאות של ברזל. אלא שנחמו עליו בשמיים וירד כל הכבוד הזה. למה היה צריך ללכת של שלאות של ברזל? אמר לי, לא הבנת. הוא לא, תגיד לי, צריך לעיין, צריך עיון, בסדר. אז בקיצור, הסוד הוא שיעקב אבינו היה גלגול אדם הראשון. גמרא מפורשת, שופרה ליעקב אבינו מעין שופרה לאדם הראשון. שופרה לרבי אברהם מעין שופרה ליעקב. שופרה ליעקב מעין שופרה לאדם הראשון. זו היה האדם הראשון. והאדם הראשון 130 שנה ישב לנהר גיחון והעלה זרדים על צווארו, על כל גופו. אז סבל, זה 130 שנה שיעקב שסבל, ואחר כך בא למצרים, 17 נהיה מנוחה. אז שם היו כל הנשמות הטהורות שהיו באדם הראשון, נפלו למצרים, שהארץ הכי טמאה ערוות הארץ. אני אספר לכם מעשה קטן, זה שהייתי נוכח, אחרי שבא זה סלבט, אנחנו קוראים לו. נשיא מצרים שהרג מאיתנו ביום הכיפורים כמה הרג חיילים שלנו, ממש שמו וזכרו, זכר רשעים מחקר, שם רשעים מחקר. זה הרשע הזה, עשה שלום עם ישראל. אחרי שעשו הסכם, אז פתחו כאילו ישר לבקר במצרים. אז אני ראיתי אותו יום בדיוק, ביקרתי אצל רבי ישראל ארוך צירה, לא שם. והגיע בן אחים, אהרון אבו חצירה, היה אז שר, היה שר, לפני שעשו לו את כל כל ספרדי שעלה, הכו בו. אז הוא היה שר, באו והביאו אותו, אמר לו, דוד, יש לנו דבר טובה ערבית. הוא ניסע למצרים, אצל סידנה, בבא יעקב, סידנה יעקב, רבי יעקב אבו חצירה. אמר לו, רבי סלי, אני לא יורד למצרים. אמר לו, לא, אבל מותר עכשיו, אנחנו יכולים, וזה סידנה, סבא שלו, זה סבא שלו ממש, אבי אבי. אמר לו, אני לא ארד בשום פנים ואופן, ולא ירד. והם נוסעים, אתה יודע, הם נוסעים אז, מלא. מה, יום אחד בא לי אחד לירושלים, אומר לי, הרב, אל תשאל, הייתי דמנהור, ראיתי שם היה מעיין של ערק. ברר, לא פחות אלא יותר, רבע שעה לפניו, היה מרוקאי אחר, שפך שם
שלוש, ארבע בקבוקים של ערק על ה... הם היו נודרים שאם הוא זה, הוא ילך לקבר, יחץ את הקבר עם ערק. מה, מה הסברק? לא סברק, מה זה? זה קבר עם ערק. אז הוא שפך, אומר, הייתי שם, היינו לוקחים ומלקקים. אז הוא מספר לי את זה, אין על זה אז בקיצור, מה לעשות אנשים מסכנים? כל אחד על החק, איך אומרים? על החק לא. כל אחד נשאר בשיחה שלו. לאיש לפי מעללו. כך אמר באיוב, לאיש לפי מעללו. אז בקיצור הדברים, זה הלך. זה, אז אמר לא יורד למצרים. למה? הגמרא אומרת, עשהו, כך אנחנו אומרים בהגדה של פסח, עשהו כמצודה שאין בה דגים. הדבר אחר, עשהו כמצודה, כמצודה שאין בה דגים, כמצודה שאין בה דגן. זאת אומרת, מצרים, כל הנשמות הקדושות שמתפזרו ונפלו על ידי האדם הראשון שם, הוציא אותם יוסף. ולכן בפרשת בו אנחנו קוראים, יצאו כל צבאות השם לארץ מצרים. עכשיו מובן מה הוא אומר יוסף ליעקב, הוא שולח לו, סמני אלוהים לאדון לכל מצרים, לאדון לכל ביתו, ופרעה, והוא אומר לו לכל מצרים, הוא אומר לו, ואני מושל, והוא מושל לכל ארץ מצרים. זאת אומרת, כל הנשמות תחת ידי, ואני מוציא אותם משם. לכן הוא גייר אותם, הרי אותם שבאו לכל יוסף, אשר אמר לכם, תעשו. מה כתב ראשי של? אמר להם יוסף, אני לא מאכיל משערי, תמולו ואני אתן לכם אוכל. אז ככה היה באמת, ואחרי זה היה כל ה... ואז יצאו ישראל ממצרים. הרמב״ם עליו השלום היה בארץ מצרים. הרדב"ז שואל, הרי הרמב״ם עצמו כותב שם בהלכות מלכים שאסור לרדת למצרים. אז כותב הרדב"ז, זה עם תומר ואיך רבנו, קורא לו רבנו, איך ירד למצרים, אומר שמאנוס על פי הדיבור. היה מלכות, גזרה עליו, אז כותב, ראיתי, שכחתי איזה ספר זה, כתב, אני הייתי במצרים ופגשתי את נכדו של הרמב״ם, רבי דוד הנגיד, והראה לי איגרת שהרמב״ם היה כותב וחותם על המכתבים שהיה שולח לתלמידים שלו בהלכה. נאום משה ברבי מימון הספרדי, חונן פה מצרים ועובר כל יום שלוש עבירות מן התורה. בשלוש מקומות בתורה כתוב, אחד כתוב, כי כאשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד על עולם. אחר כך כתוב, ולא ירבה לו סוסים בין השבט העם מצרים. ואחר כך, לא תשוב בדרך הזה עוד. אז שלוש מקומות בתורה נזכר לא לחזור למצרים. האמת יש מחלוקת בין הפוסקים. יש מהפוסקים אומרים שדווקא בדרך הזה, איזה דרך הזה? לא פרשת מסעי. מה ישרו מרמסי, שיחנו בסוכות, מה ישרו בסוכות, שיחנו בעתם. אז זה, לפי המסלול הזה, אז זה לא. ויש אומרים לא, יש אומרים דווקא מארץ ישראל לחוץ לארץ. אבל מארץ אחרת למצרים מותר. יש בזה כמה סברות, כמה חילוקים. אבל בכל אופן, הרמב״ם זה לא קושיה. הוא היה אנוס, על פי הממשלה השלטונות, גזרו עליו שיש. ואז שאלו פעם, הגאון חידה כותב, ששאלו פעם חכם אחד, איפה יש לנו רמז שהרמב״ם צריך, אין אדם שאין לו רמז בתורה. אין לו רמז הרמב״ם, אומר שהיה במצרים, שנאמר למען רבות מופתיי בארץ מצרים, ראשי תיבות רמב״ם. רבות מופתיי בארץ מצרים. אז מכאן ראינו מה היה עם הרמב״ם עליו השלום, והוא בסוף נפטר במצרים. 30 שנה היה שם. הוא ציווה שיקחו אותו ויבילו אותו על גמל ויוליכו אותו לארץ ישראל. במקום שהגמל יעמוד ולא יזוז
שם יקברו אותו. אז לקחו אותו, נסו אותו על הגמל, אתה שומע אותי? ספר לך עוד מיכה עוד מעט. אז בקיצור, אז... הוא שם אותו על הגמל, תיארו אותו ושמו אותו, נסעו בדרך. בדרך, מחשמם באו בדואים, תשמעו מי יודע, אלה היהודים יש להם בארון על הגמל, מי יודע כמה זהב, כמה... מיד, אז היהודים ברחו, והגמל נשאר, והם מה שניסו להזיז את הגמל או לפרוץ את התיבה, לא הצליחו. ואז עזבו את זה, אז שאלו אותם מה זה, אמרו להם, זה צדיק שלנו, קדוש. אז נשקו את, את הארון וליוו אותו, שמרו עליו. הגנבים יהיו שומרים פתאום. אז בקיצור, עד שהגיעו לטבריה, הגיעו לטבריה, החצר של רבן יוחנן בן זכאי, שם עמד ולא זז. זהו. ואז ידעו שכאן, והביאו גם את אביו, רבי מימון. קברו אותם שם, שם נקבר הרמב"ם, אז הוא מי יודע, לכל אחד, המדרש אומר, לפני שהאדם נולד, מראים לו איפה ייוולד, איפה יגדל, איפה יעבוד, איפה יגור, איפה יהיה. בסוף חוץ מכם, איפה ייפטר ואיפה ייקבר. והאדמה צריכה לקלוט אותו. לכן יש אחד שקברו אותו זמנית במקום ואחר כך העבירו אותו במקום אחר. זה אי אפשר לדעת מה העניין הזה. הכל זה מעט השם מן השמיים. אבל זכה הרמב״ם, חזר לארץ ישראל. הרי הוא כמה מסר עצמו בשביל לבוא לארץ ישראל, וברוך השם. אז אם כן, כאן זה עניין גדול מאוד. אז ביקשו ממני כאן אז, להזכיר את רבנו משומר צוברי על הרשנו, בן רבי חיים, היה הרב של המקום, שבעוונות הרבים מסתלק, אבל נשמתו נמצאת, אמרנו, וחי יעקב. עדיין חי, צדיקים במיטתם קרויים חיים. בפרקי רבי אליעזר מביא ראיה, מאיפה למדנו צדיקים במיטתם קרויים חיים? הוא אומר, תראה, משה רבנו עליו השלום, לפני שנפטר, אמר להם שהוא ישימו אותו מול בית פאור, כך הפסוק אומר. שמו אותו, מי זה פאור? פאור זה מחשמו, מחשמה מגויים, אלה מעבודה זרה ששמו פאור, זה היה יוצא כל פעם, היה יוצא ורוצה לקטרג על ישראל. משה רבנו היה מרים את המטה מולו, היה נכנס לתוך האדמה בחזרה. קורר אותו באדמה. ואומר, אבל אחרי שנפטר, איפה שמו את משה רבנו? הוא מול בית פאור. אומר, מאז לא יוצא בית פאור, עד עכשיו הוא לא יוצא. אומר, אז מכאן, מכאן, כך כותב רבי אליעזר הגדול, שצדיקים במיטתם, קרויים חיים. אז משה רבנו כעת, עוד יותר, מחילה, מאמר אחר, גדולים צדיקים מיטתם, יותר מבחייו. שבחייו משה רבנו היה צריך עם המטה לאיים על פאור כדי להחזיר אותו. אבל עכשיו, בלי לאיים, הוא לבד, כבר דמת בכך. הוא היה זכן, צדיקים, תמיד הם חיים. בפרט, אני אגיד לכם עוד דבר מדהים. ראיתי פעם בזוהר פרשת פנחס, דף ראש כף. זוהר אומר כך, שיום אחד היו יושבים תלמידי רבי שמעון בר יוחאי והיו לומדים תורה. ואז רבי פנחס בן העיר נפטר כבר. והנה, באמצע שהם לומדים, שאמרו, פנו נאתר, פנו נאתר. תפנו מקום, תפנו מקום. תסתכלו, שמעו בת קול מהשמיים בא. אמר רבי פנחס בן העיר הגיע. אז מיד רעדו כל התלמידים וישבו ללמוד כמו שצריך. אומר הזוהר, דעת הננן, כי למדנו שבכל מקום שצדיק היה לומד, אתה שומע אותי? כל מקום שצדיק היה לומד, איפה שהוא היה לומד, ואחר כך באים לומדים אחרים שם, הוא בא מעולם האמת לשם ונמצא שם כמו שהוא בחיים. הוא בא ופוקד את אותו מקום שהיה שם. לכן מכאן למדנו כמה הצדיק בא וחוזר אל מקומו, סובב, הולך הרוח ואל מקומו שם הוא. אז ודאי, זה המקום שהוא הקים,
וזכיתם אתם, מה אני אגיד לכם? אתם זכיתם גם שם בתימן, גם פה, בכל המקומות, אין כמו רוס. והיהודים האמיתיים, וברוך השם, שבח לאל בורא עולם, שאנחנו... אז היום למדתם על הטלית, אה? כן. וואו, וואו, וואו. אני לא זכיתי לשמוע, מה הייתי יודע, אני צריך לבוא שעה קודם. כבוד הרב. אה? אפשר שאלה? כן, כבוד. בליל שבת, לגבי שיר השירים, יש עניין שזה יהיה לפני השקיעה? יפה אמרת. אני אגיד לך, המקור של אמירת שיר השירים בליל שבת זה עכשיו, הדור שלנו, הכל נהיה מאוחר. תראה, בזמן התלמוד, לפי הגמרא, פרק קירה, אתה רואה, היו שמים גדי בתנור, ועד שהוא חוזר מביתו, הגמרא אומרת, הוא חוזר מבית הכנסת, מוצא אותו צלוי. כמה זמן לוקח? חצי שעה. וחצי שעה הם הולכים להתפלל. אבל היום הולך תלך, אני לא רוצה להגיד איפה, באיזה מקומות. וואו, עד שמפלא מנחה, פתח אליהו ומנחה ואחרי מנחה. גמרת, חושב, קבלת שבת? איזה קבלת שבת? ונרננה לאדוני, נריה לצור ישראלו, ונגנים לך את זה 40 שנה, 40 שעות עקוד בדור. הוא אומר את זה, אחרי זה גמרת, מזמור לדוד, אבו לאדוני בנהנים, אבו לאדוני כבוד מעוז, טלללללם. אחרי זה לך דודי, כל אחד אומר במנגינה אחרת. נכון? גם אצכן באשקלון ככה? הוא לא מאשר. קיצור, גמרת אחרי זה שיר השירים. גמרו שיר השירים, אומר לרב, בכבוד תדרוש. הרב דורש, כולם ישנים. הילדים בחוץ, משחקים, משוחקים. אחר כך, עולה החזן, כבר עבר שעתיים, דחילק. פעם הייתי באיזה מקום, וואו, וואו, וואו. ומתחיל החזן, את אותך! נמנו מאוד. הוא מתחיל לקדיש איזה מנגינות. ועד שאתה מגיע הביתה, כבר כמו מוצאי יום הכיפורים. מה זה מגדיל? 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 משהו, זה לא יתואף. אז אתה שאלת, עכשיו מה התשובה? אז כאן כדרך היהודים עונים בשאלה על שאלה. אז עכשיו מה התשובה? התשובה, המקור, בסדר הרוקח. הוא כתב, היה לפני 850 שנה, 900, בזמן הרמב״ם לא היה. וגם היה תניא רבתי, עליו השלום הראשון, ספר תניא קדמון, הם כתבו שיש בשיר השירים 117 פסוקים, קייז פסוקים. כמניין 117 שעות בשבוע שגינם שולט. אז איך יצא חשבון 117? מתחיל שעה קודם חצות של יום שישי, שובת גיהינם, אז יש לך 7 שעות ביום שישי, אך כל השבת הוא שובת, ובימי החול, על כל תפילה 1.5 שעות. כך מובא בזוהר, שעתה ופלגה. אז לפי שחרית שעתה ופלגה, מנחה שעתה ופלגה, ערבית שעתה ופלגה. אז יוצא 4.5 שעות ביום אתה מוריד. אז שתוריד את כל זה, תנקה את הכל, יצא לך בדיוק 117 שעות. זאת אומרת, מי שאומר שיר השירים ביום השישי, לא ישלוט בו גיהינם. זאת אומרת, גם אם חלילה ייכנס, יוציאו אותו מהדלת הצדדית. זה הכל יסתדר. אז אם כן, העיקר זה להגיד את זה ביום שישי. אני אגיד לכם את האמת, אני משתדל לומר את זה אפילו בשעה 2 בצהריים. ב-2 רק יש לי שידור, אז לפני זה ב-1. אם אני זה, אני קורא את זה. אם לא, אחריכם. אבל ביום, זה עדיף לקרוא את זה ביום. אז יש לנו את הכנסת, ורוצים למנות את החלום שיש להם באמצע, אז קוראים שיר השירים, גם בשביל הילדים, גם בשביל אני יודע מה. אז עושים השם ישראל, הכל טוב, יש על כל דבר, יש לי השם. כן, אלו ואלו, זה אולי במחיים. בסדר?
יש עוד משהו? מישהו ממגילת אסתר אולי? כן, חבוד. ברכת אשתי, שתהיה בריאה. אני אברך את כל ישראל, ואת כל הקהל, והם ונשיהם ובניהם תלמידיהם וכל השניהם. קלעה מה אברך ידכון, צפי ידכון, נשמע וכאן צנות כון, נפרקו, תשתז ונכות שרה מהקטה, ונמרד אדומה בשעתכם, ונגן בעדכם ונפמו סוכת שלמו עליכם, ואיתה ביניכם ובינינו אהבה ואחווה שלום יראו, צלח שחנם ביניכם, ישבור על הגלות והגויים, ועול הבגץ, והיועץ המשפט, משפטי ואשתו, מבקר המדינה לאחותו, ויקיים בכם אומר מקרש כתוב, עזרי לאבותיכם, עושים עליכם ככם, אלף פעמים, ועליכם כאשר דיבר עליכם, וכן יהי רצון ולומר עליכם, ראות איתנה ונורא מעלייה וחיים טובים תמיד. ויהי רצון שמשיח יבוא לכאן לבקר בגן יבנה, ישר מגן עדן. אז כל המצוות, ורבי חנניה, יש...